איזה בן אדם אחד, רוסי ברוסיה, אתם יודעים, רוסיה, קגב, היה שם אז משטר קומוניסטי אפל ביותר, אוי ואבוי למי שנתפס בידיים שלהם. היה לו טוקי בבית שהיה מדבר, אבל היה כל הזמן מלכלך על רוסיה. עם מחשימם הרוסים, שישרפו הרוסים, תישרף רוסיה, ישרף רז'נייב, ישרפו כולם. השימים שכנים שם, הוא הלכו לשינו. דופקים לו בדלת קגב. אז הוא מסתכל מהעינית, הוא רואה אותם, הוא יודע עכשיו שזה בגלל הטוקי, מה, אז הוא תפס את הטוקי, שם אותו במקפיא, סגר את הדלת. נכנסים הרוסים, אנחנו שמענו שיש לך טוקי מלכלך. הוא אומר, מה זה טוקי, השתגעת, אין פה שום דבר. חפשו, חיפשו לא מצאו כלום. יצאו, עכשיו איזה שעתיים הם חפשים, שלוש שעות, הטוקי בינתיים, נהיה גלידה. הוא הוציא אותו מהמקפיא, שם אותו בחוץ, הטוקי מתחיל להפשיר, מתחיל לעשות עם הכנפיים, פתאום הוא עושה, ויבה רוסיה, ויבה קגב, ויבה ברז'נייב. זה אומר לו, מה קרה, התחלת לדבר יפה? אמר לו, נראה אותך שעתיים בסיביר, איך אתה תדבר? נכנסים רגע לסיביר, מתחילים לדבר אחרת. פרוש נהיה במים, דבר אחרת. תמיד שבן אדם טוב לו, הוא בועט. וישמע נשורון, ויבעט. אנשים לצערנו לא יודעים להכיל טוב. שמקבלים טוב, בועטים במי שעשה להם את הטובה. וישמע נשורון ויבעט, במי בועט? ויתוש אלוה עשהו וינבל צור ישועתו. אני עזרתי לך, עליי הטבה. מספרים על חתם סופר. כשהוא עזר לאנשים, היה עושה להם הרבה טובות, הוא היה לוקח חבילה של חצץ, ונתן להם ביד. מה זה? תעשו טובה. כשאתם רוצים לזרוק על היוונים, אחרי שעשיתי לכם טובה, כי בדרך כלל מי שעושים לו טובה זורק אבנים, תזרקו את זה, כי זה קטן, שלא תשברו לי את הראש, זה לא יוונים גדולות, קחו את זה.